הבא. זה כזה מרגיש שזה קצת חלש מדי, לא? להרים, להגביר? זה קצת במוניטור. אתמול מישהו אמר לי, חסר במוניטור, חסר, תגביר לי. חסר לי בשליחות. הפסיק לי. משהו לא יודע שלא היה מוניטור בכלל. לא זה אמרתי לו סבבה. אז זה נשמע טוב. זה נשמע טוב, לא? מה אתם אומרים? איך מרגיש לכם? חשוב לי שתהנו. את המכונת השן? אולי כן, את המכונת השן אם אפשר. תודה רבה, זה היה השיר שלנו, סאונדצ'ק.